שלום, היום אני אראה לכם איך פותרים קובייה הונגרית 2x2. אוקיי, דבר ראשון, יש לי משהו להגיד עליה. אם אתם חושבים שאתם לא תצליחו, אז זה לא נכון. זה בדיוק כמו שאם אתם יודעים 3x3, אתם צריכים לדעת 2x2. זה לא כזה קשה, זה פשוט אותו מהלכים, אפילו אין מהלך אחד שונה ב2x2. ככה שאני יודע. אז אוקיי, קודם בוא נתחיל לערבב. ואז נתחיל. אוקיי. אז השלב הראשון הוא לעשות שכבה של לבן. אבל אתה לא יכול סתם להכניס לבן. אתה לא יכול סתם להכניס לבן כי זה לא יהיה מסודר. השכבה הראשונה צריכה להיות מסודרת באותו צבעים כמו השכבה הזאת, רואים? עכשיו נגיד פה זה אמור להיות ירוק, פה זה כבר מבלבל פה, אז בואו נערבב ונתחיל. אוקיי, השלב הוא להכניס פינה, רואים פה פינה, רגע שנייה נסדר. פינה לבנה, פינה אדומה. פה יש פינה לבנה, פינה אדומה. צריכים להתאים את אותו פינה, זה פינה האדומה עם הלבן, עם הלבן והאדום. אז אתה מטה לצד, הנה זה פה, מטה, את התחתון, מוריד, מחזיר, סליחה, התבלבלתי פה שנייה. כן, הנה. צריך להחזיק את זה מפה, התבלבלתי פשוט. מטה, מוריד, מכניס, מעלה, וזה ביחד. עכשיו פינה עם לבן, פינה כחול, פינה לבן, פינה כחול, אותו דבר. מטה, מוריד, מכניס, מעלה. עכשיו רואים כחול ואדום ביחד. שצריך להכניס עוד פינה, ירוק, לבן, ירוק, לבן, מטה, מוריד, מעלה. עכשיו, כשסיימתם זה אמור להיות כל הצבעים אותו דבר, כאילו אותו בסדר, הרי בכחול כחול, כתום כתום, ירוק ירוק ואדום אדום. עכשיו כשסיימתם את זה, אתם הופכים את הקובייה ומגיעים לשלב פה למעלה. פה יש לפתח לעשות את זה עם שלב אחד, ויש שלבים מתקדמים שעושים את זה כאילו יודעים את השיטות, שפה יש 2, פה 2 ופה בצדדים, פה 2 ופה יש 2 ופה יש 2 צהובים. פה בשלב הזה צריך רק שיטה אחת. מעלים, מורידים, מתים, מורידים, שוב מתים, מעלים, פעמיים ומורידים. עשיתם את זה, אני אהיה לכם פה צהוב. הצהוב הזה אמור להיות פה. אתם לא יכולים לעשות את השלב שהצהוב פה, אתם צריכים לשים את הצהוב פה. כשיש לכם פה צהוב, אז צריך שיהיה פה צהוב. אז אם למשל יהיה לכם צהוב פה, למשל פה הצהוב יהיה נגיד למשל, ופה לא יהיה צהוב, אז אי אפשר לעשות. עכשיו הנה פה יש צהוב ופה יש צהוב, אז אפשר לעשות. אז עכשיו אותו דבר כמו מקודם, מעלים, מתים, מורידים, מתים, מעלים, פעמיים ופתרת צהוב. עכשיו השלב הוא למצוא זוג שיש בו צבע, זוג שיש בו אותו צבע. הנה, שם אותו עם האדום שלו. ונגיד אין לכם, אז לא נורא, צריך לעשות את השלב הזה פעמיים. הבנתם? עכשיו, הצד המסודר יהיה פה, מאחורה. אתם לא יכולים לשים אותו פה. פה מאחורה. עכשיו, עושים ככה. זה שלב קצת ארוך, אבל אפשר לקלוט את זה בשנייה. מורידים, מתים, מורידים,
פעמיים מאחורה. מורידים. מעלים. מורידים. פעמיים. ומעלים. וזה פתח לכם את הקובייה. לא כזה מסובך. זה כמו שלבים 3x3. זה לא כזה צריך להתאמץ בשביל לפתור 2x2. זהו להיום, ונתראה בסרטון הבא. ולא לשכוח להירשם לערוץ ולעשות לי לייק. תודה. ביי.